שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה כאן בבית כנסת משכן יהודה במעלה אדומים, וכמדי שבוע אנחנו עוסקים בסוגיות מעניינות כאן, משתדלים לעסוק בכל מיני סוגיות בעניינה דיומה בהתקרב ימי החג, וגם היום אנחנו נעסוק בסוגיה מעניינת. השבוע הזה, השבת הזאת, זה כמובן פסח, ואנחנו כל כך נרגשים ושמחים להגיע לחג הזה. יש הרבה מטענים רוחניים לחג הזה, ואנחנו צריכים לצאת מאוד מחוזקים. מי שזכה ואסף את כל המטענים הרוחניים האלה אל קרבו ואל שורש נשמתו, הרי הוא יוצא מהחג הזה הרבה יותר מרומם. דיברנו על כל הסוגיות האלה קצת בשבוע שעבר, הערכתי הרבה יותר בשיעורים ביזדים, במוסיוף, הסברתי קצת על ההגדה של פסח במוסיוף, נתתי קצת טיפים בעניין הזה, וביזדים גם כן דיברנו בעניינה דיומה, שבוע ושבוע שעבר, ולכן כאן אנחנו לא נתעסק באופן ישיר לענייני הפסח, אבל מה שמעניין שמיד אחרי הפסח, איך שיוצא הפסח במוצאי שבת, אנחנו כבר מתחילים לספור ספירת העומר. והספירה הזאת, ספירת העומר, בפשט הדברים זה היה כעם ישראל, היו כל כך נרגשים לקבלה התורה, וכל כך רצו לקבל את התורה, והזכרתי הרבה פעמים את הטעם שמביא שיבולי הלקט, רבי צדקיה הרופא, סימן רש למד ה' והוא כותב שמה שעם ישראל כל כך השתוקק, מתי יקבלו את התורה, אז באו למשה רבנו ואמרו לו, משה, מה יהיה? אנחנו רוצים את התורה. אתה אומר, אילו הוציאנו ממצרים ולא נתן לנו את התורה דיינו, אבל אנחנו רוצים את התורה. ואומרים, אילו נתן לנו את התורה ולא הכנסנו לארץ ישראל דיינו, המעלה של התורה יותר גדול מאשר המעלה של ארץ ישראל, ולכן פשוט מרכבות הרגמן שלי. חלק א' יורד היה סימן י' ח'. אני כתבתי שעדיף להישאר בחוץ לארץ, מי שיודע שכשהוא יגיע לארץ, הוא יקבל השפעות רעות מהסביבה החילונית שהוא גר בה. אז עדיף להישאר דתי בחוץ לארץ ולא חילוני בארץ ישראל. הגם שמצינו מעלות רבות לארץ וטובה הארץ מאוד מאוד, ויש בה הרבה מעלות של שלמות הנפש, שאדם יכול להשיג מדרגות כאן, מה שהוא לא יכול בחוץ לארץ. אבל עדיין עדיף להישאר בחוץ לארץ, והיה לי איזה תלמיד אחד שלא הייתה רוחי נחה בזה שהוא יעלה לארץ ישראל, הוא כבר שמר שבת שנה או שנתיים בחוץ לארץ, אמרתי לו, לאן אתה נוסע? המשפחה שלך חילונית, ההורים שלך חילונים, כל הסביבה שאתה מכיר חילונים, והוא לא עבה להצתי ולא עברו שבת השנייה כבר בארץ ישראל, כבר חילל שבת ועזב את הכל. אתה רואה מכאן שלא סתם אומרים, אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו, הרבה יותר מעלה גדולה להישאר דתי בחוץ לארץ מאשר להיות חילוני בארץ ישראל. סוף סוף גדול המחתיו יותר מהאורגו, בדף למד ג' במסכת בבא מציעה, חזל מעריכים בזה הרבה, אבל על כל פנים, אם אתה רואה מכאן שאנחנו משתוקקים לתורה, אין לנו חירות בלי התורה, אין בן חורים אלא מי שעוסק בתורה. הגמרא מעריכה בעירובין בדף נון ד' על הרבה דרשות על המעלה הזאת של התורה, שאין לך בן חורים אלא מי שעוסק בתורה, וכל מי שלא עוסק בתורה, חזל אומרים באבות פרק ו' נקרא נזוף, שנאמר נזם זהב באף חזיר אישה יפה ושרת טעם, מה שיפה. יפה, ואחרי פעם, פעמיים אתה מתרגל ליופי והיא כבר שרת טעם. לא יעזור לך אם יהיה לך את כל המצוות בתורה, אבל לא יהיה לך תורה, אתה יפה, אבל שר טעם. וזה מה שהזוהר כותב על הפסוק, אם לא תדעי לך יפה בנשים. גם אם את תהיה יפה בנשים, מלאה במצוות, צאי לך, עוד הפעם גלגול. חזרה לעולם הזה, אם לא תדעי לך, אם לא תדעי דברי תורה. ולכן צריך ללמוד תורה, ולכן עם ישראל ישתוקק לתורה, זה החירות שלנו, זה הגידול שלנו, זה הרוממות שלנו. וזה מה שחזל אומרים בסמיכת במסכת פסחים, אמר רב יוסף, אילו היום כמה יוספיקה בשוקה. אם לא היום הזה, יום חג השבועות, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה הזאת, שהיא מרוממת אותנו, היא התהילה שלנו, היא האחרית הטובה שלנו, היא הכרטיס כניסה שלנו לגן עדן, והכרטיס יציאה שלנו מגיהינם. ואני לא מדבר רק על גן עדן וגיהינם הרוחניים, אחרי 120 נסתדר, אני מדבר על גן עדן גיהינם בעולם הזה. ולכן מי שהוא אוחז בתורה, כל האצבעות שלו, בעשר אצבעות, היא זאת שתרומם אותו ותיתן לו אחרית טובה, עד שחזל אומרים בדף כף א' מסכת סוטה. על הפסוק במשלי, ביתלכך תנחה אותך ובשוכבך תשמור עליך ובקיצות היית שיחך, ביתלכך תנחה אותך בעולם הזה. התורה מתקנת אותנו בעצות טובות, נותנת לנו עצות טובות. אתם תראו שבאים שואלים רבנים מה כדאי לעשות, מה כדאי לקנות, מה כדאי לנתח. זה ביתלכך תנחה אותך, פן, על, ישמר, ייזהר, ג' עמוד ב' מסכת חגיגה, דברי תורה כדורבנות. חזל אומרים, מה דורבן זה מכוון את הפרלת למאהב, דברי תורה מכוונים לומדיהם מדרכי מיטה לדרכי חיים. יהיה לך טוב, כדאי לך.
it's good for you, it's amazing investment. תשקיע, תשקיע, כל שעה שאתה עוסק בתורה זה לעצמך. מה שחזל אומרים, גומל נפשו איש חסד, אתה לא עושה טובה לאף אחד, לעצמך, זה יעשה לך רק טוב. לכן חזל אומרים דברי תורה כדורבנות בתוספות ומסכת סוכה בדף למד וב, כדורבנות, ככדור של בנות. למה דברי תורה כמו כדור של בנות? ראיתם פעם בנות משחקות בכדור, זאתי מוסרת לזאתי וסורת מוסרת לסותי, וככה חזל אומרים דברי תורה נזרקים מפה לפה, וככה דברי תורה מרוממים את האנשים, ולכן עם ישראל השתוקקו, בתהלכך תנחה אותך זה התורה, מנחה אותנו בעולם הזה, ובשוכבך תשמור עליך, התורה שומרת עליך, כל התורה שלמדת, כל ימי חייך נכנסת ביחד איתך לקבר. אני לא רוצה לאיים עליכם ולא רוצה להפחיד אתכם, עשיתי את זה כבר מספיק בשרשרת השיעורים שעשינו, סדרה שלמה על מה קורה אחרי המוות, אבל מה שקורה בתוך הקבר זה חגיגה שלמה, ולא כל כך מסיבה נחמדה. מה שהולך בתוך הקבר בפנים, מיד אחרי שאחרון המלווים מסיים להישאר שם ליד הקבר ועוזב אותו, מחזירים לו את הנפש שלו, כי בחיים חיו אותו, ומה שהולך שמה זה מסיבה. זה היום ונורא מה שכותב רבנו ארי, שער הגלגולים הקדמה, חף ג' ערכתי בזה. ספר שלי מעשה מרכבה, מרכבות פרעו, מרכבה ח' אולי 60 עמודים, רק על חיבוט הקבר, מה הסיפור, מה העניין, מה... וכל התורה שלך נכנסת ביחד איתך לקבר. ואם יש תורה, היא תציל אותך מזה, בשוכבך תשמור עליך, זה בקבר. ולא רק מדין החיבוט, אלא גם מדין התולעים, שבן אדם צריך לסבול את כל האכילה, וחזל אומרים שהוא מרגיש את זה, זה שהוא לא צועק, זה לא אומר שהוא לא מרגיש, הוא מרגיש. ברכות בדף י' ג' קשר עם הלמד כמחת בבשר החי, הוא מרגיש את זה כמו מחתים, ולכן מי שלא רוצה תולעים, ומי שלא רוצה חיבוט, ומי שלא רוצה צרות, זה הישועה שלו, זה הכרטיס כניסה שלו לגן עדן, הבריחה שלו מהסקרי ריאליטי הזה, שמה שקורה אחרי המוות, הדיפרנט דיימנצ'ן הזה, שאתה נכנס אליו אחרי הפטירה, ובקיצות היית שיחיך, חזל לומדים בסוף כתובות, קוף י' א', כל הלומד תורה, תל תורה מחייהו. אתה רוצה לקום בתחילת המתים, אתה רוצה שיהיה לך טוב ליום הדין הגדול, לעתיד לבוא, שהוא הפחד הרבה יותר מאשר יום הדין אחרי המוות, כי זה הרבה יותר טוב אני ביום הדין הגדול. אני לא זוכר מה עשיתי על זה שיעורים אפילו ביזדים על יום הדין הגדול. מה שעשיתי שיעורים זה על הפטירה אחרי המוות ועל יום הדין בראש השנה. אבל על יום הדין הגדול זה עוד סוגיה סבוכה שעוד נדבר בה אולי בהזדמנות, שזו סוגיה מאוד מבעילה. הדבר היחיד שאציל אותך מכל הסבך, עיל נאחז בסבך, זה אך ורק התורה. ולכן חז"ל מספרים לנו, וכך מביא שיבולי הלקט, היה מרבותינו הראשונים שהבית יוסף מביא אותו על כל צעד ושעל. סימן רש למדי שיבולי הלקט כותב, בהוציאך את האלוהים, את העם, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. למה כתוב תעבדון? תעבדו את האלוהים על ההר הזה. מה זה תעבדון? ממתי מדברים ככה? חז"ל אומרים תעבדון נון יתרה, לרמוז לך על אותם 50 יום מהרגע שיצאו ממצרים עד הרגע שעמדו למרגלות הר סיני. 50 יום. והם כל כך התאבו לתורה, כי הם ידעו שזה החריץ שלהם, הם ידעו שזה הרוממות שלהם, הם ידעו על המעלה של התורה, אז השתוקקו, אז באו למשה, אמרו לו, משה, מה עם התורה? אמר להם השם, אמר לי, תעבדון. 50 יום תעבדו על עצמכם, תקנו את המידות שלכם, תסכלו את המידות הרעות, כי תורה לא תיכנס בגוף עם מידות רעות. עם שנאה ותחרות ואהבת הבצע ואהבת הכבוד ואהבת התענוגים וענייני העולם הזה, וזה לא ייכנס ביחד עם תורה, זה תרתי דסתרי, רבנו בחיי כותב, כמו האש מבחוץ, המים בתוך הסיר, הם לא יכולים לדור בכפיפה אחת, זה לא עובד, זה תרתי דסתרי, זה יסוד האש וזה יסוד המים, הם לא מתערבבים ביחד, ככה דברי תורה לא יכולים להתקיים עם ענייני העולם הזה. ולכן חז"ל העריכו הרבה בענייני הסקפנות, עד שהגיעו לשיא השיאים של הסקפנות, זה רבנו שמעון בר יוחאי, שהיה אוכל רק חרובים 13 שנה במערה, בגמרא במסכת שבת בדף למד ג', ושם החז"ל מספרים לנו שהוא היה אוכל רק חרובים, ולכן הגיע לשיא הקדושה. בגלל הסקפנות, בגלל השנאה לענייני העולם הזה, הבחילה מענייני התענוגים, אז הגיע לשיא השיאים שלו. וזה לא רק שמה בגמרא במסכת שבת למד ג', זה גם בירושלמי, מסכת שביעי, דף עין ב' או דף חפי, תלוי איזה דפוס אתם לומדים, וזה גם זוהר, 3 פעמים, בהקדמת הזוהר בדף י' א', זוהר חדש בדף עין ג' ובתיקונים בדף א'. ובכל המקורות האלה אתה רואה את הסגפנות של רבי שמעון בר יוחאי, שזכה לכל המדרגות שלו, בגלל שהוא התבדל מכל העניינים של העולם הזה, פחות אינטרנט, פחות עיתונות, פחות צריכת המדיה, פחות דיבורים על העניינים של העולם הזה, פחות טענות,
תענוגים, כמה שפחות, מיעוט, לא חזן אומרים ככה? 48 דברים התורה נקנית, בתלמוד שמעת אוזן אחת שפת הימנת הלווי, מה איראן זה מה שמחת תורה, שימוש חכמים, תקתוק חכמים, פלפול תלמידי, בשום מקרא משנה, מיעוט דרך ארץ, מיעוט שינה, מיעוט סחורה, מיעוט, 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 תוריד, תוריד, תוריד. הרי ידע שאתה מוריד, ממילא מוריד הגשם, אז משיב את הרוח, והקדוש ברוך הוא משיב לו את הרוחניות שהוא ינק משדי אמו, כשהוא היה בתוך הבטן של אמא שלו, עוד לפני הנקייה משדי אמו, זה עוד בעיבור, זה לפני היניקה, שהוא למד את כל התורה כולה עם המלאך במסכת נדה, בדף למד, וממילא מי שרוצה לקבל את אותה תורה שהוא למד, לקבל רוממות ודבקות בבורא ברוך הוא, אז אין לו אלא דרך התורה, אבל התורה הזאת לא תיכנס בגוף מלא מידות רעות, של קנאה, של שנאה, של אהבת הבצע, של אהבת הריחולים, של אהבת הדיבורים, של... אתה גם אם אתה תלמד, אתה לא תעשה חיל, אתה לא תקבל מדרגות, אתה לא תקבל שום עלייה, שום רוממות. אדרבה, חזל אומרים בדף זין במסכת תענית, נעשית לו סם המוות. זה לא ילך, זה לא ילך. אם אין הנהגות, הרי חזל אומרים כפחת עמוד א', סוכה. מביאים על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח, משלים, שואלים, שיחת שלבת, שיחת שדים, שיחת תקלים, תפתחו שם את כל השיחות. ופתאום חזל אומרים, את כל ההנהגות שלו, לא היה אדם שקדמו לבית המדרש, הוא עזב את האחרון, הוא לא צריך שיחת חולין, הוא לא הלך 400 בלא תלית ובלא תפילין. בשביל מה כל ההנהגות האלה? לומר לך, הבא תליה, אם לא היה הנהגות, לא היה תורה, זה הולך ביחד. אל תחשוב שיהיה אדם עם תורה. ואם יהיה לו תורה ולא יהיה לו הנהגות, אז זה דואג ואחי תופל, זה תורה של מי בחוץ. זה דואג ואחי תופל, עד שחזל אומרים למד א' עמוד א' מסכת שבת. מביאים פסוק אצל ישעיה, פרק למד ג', והיה אמונה תיתך חוסן ישועות חוכמה ודעת, והיה אמונת סדר זרעים, תיתך סדר מועד, חוסן סדר נשים, ישועות חוכמה ודעת, נזיקים קודשים בתארות. יודע את כל התורה הזאת בעל פה, אבל אין לו יראת שמיים, אין לו הנהגות שנובעות מיראת שמיים שלו, כל התורה שלו לא שווה כלום. עד שחזל מביאים את זה בלמד ג' עמוד ב' מסכת שבת, ברכות לעניין, מה השם שואל מאמך, אומר משה, כי אם לירא את השם אלוקיך, עין ב' עמוד ב' מסכת יהיה יומה. חזל אומרים שמה, עם הרבה במטותה מנייכו אל תרשו תרתי גיהנם, אם השם הוא אלוהים לכו אחריו, אם הבעל הוא אלוהים לכו אחריו, כמו שאומר אליהו בבב עמוד בית ברכות. תהיה עבד השם לא רק בתורה, גם במידות, גם במידות, אתה חייב לתקן את המידות, זה לא ייכנס. ולכן הוא הביא להם 50 יום את ההכנה לתורה. למה הוא לא איך שהוציא אותם ממצרים? העניף אותם על כנפי נשרים, הגיעו למרגלות הר סיני, קיבלו באותו יום. למה? למה היה צריך 50 יום האלה? בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה 50 יום? הכנה. אתה לא יכול לקבל אורות גבוהים מדי אם אין הכנה נפשית. אתם תראו שבימים נוראים אנחנו לא נוחתים פתאום ליום כיפור. It doesn't work like that. Why? אז למה? למה? יש לך 30 יום של אלול המפחיד. וסליחות, וחתן ולפניך, ורחמנת, כאן זכותי, בדיל ויעבור, אתה רק שומע את הניגונים, אתה כבר מקבל פלשבקים בפחדים, בדיל ויעבור, אני גם, דרך אגב זה טיפ ככה במאמר ממוסגר, אדם שרוצה לעבוד על העירת שמיים שלו, אחרי תיקון חצות, כל פעם תקרא פיוט אחר מהסליחות. תראה, זה עובד, זה עובד. כך פעם תקרא, אני יודע מה, שעדיין נשגבת, כל אחד זה עושה לו עם הפיוטים, עם הליריקה, זה עושה משהו, זה עושה משהו, זה מפעיל פלשבקים לימים נוראים, וזה עוזר לו. אני לא חושב שהתיקון חצות כשלעצמו לבד, בפרט אם הוא עושה את זה בלי כוונה, ובפרט בלי דמעות, יעשה איזה רושם על הנשמה שלו. זה רק לסמן וי. אבל אם הוא רוצה באמת שזה יעשה איזה רושם של יראת שמיים על הנשמה שלו, חייב גם אחרי תיקון חצות תבחר איזה פיוט. ידיד נפש אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, תקרא, תתחבר אליו, תבכה, זה עובד, זה עובד. או אני יודע מה, אגדלך אלוהי כל נשמה, ועודך ברוב פחד ואימה. תשמע את המילים, תשמע, גדולי ישראל כתבו את זה, אנשים קדושים כתבו את זה, מצדיקים יצא צדק, ממרשעים יצא רשע. אלה היו צדיקים דבוקים בבורא ברוך הוא, ידיד נפש כתב רבי אלעזר אסכרי, שהיה בן 17 שנה שהגיע למירון וראה אותו רבנו הארי רוקד לבד, עזב רבנו הארי את המעגל והלך לרקוד עם רבי אלעזר אסכרי לבד שתיהם. וכשהגיעו לצפת מרחו כותב, שאלתי את מורי זילאה למה עזב את כל הדיינים והרבנים והקדושים והתיאורים והמקובלים את המעגל שלהם והלך לרקוד לבד עם הבחור בן 17, מה קרה? אמר לו רבנו הארי, תאמין לי גם אני לא יודע, אבל ראיתי את רבי שמעון יוצא מהקבר ורוקד איתו. אז רציתי שיהיה
שיהיה לי זכות לרקוד עם רבי שמעון, אז הלכתי לרקוד עם הנער הזה. בן 17 שנה, כתב לך ספר חרדים, כולו מלא אש על אבטייה בעבודת השם. אתה קורא את הספר הזה, אתה רואה איזה יראת שמיים הייתה בו. אז אתה רואה, הוא כתב את הפיוט ידיד נפש, גם חרטו את זה על הקבר שלו, ובאמת יש לי כמה השגות לעניין הנוסחים, וכתבתי על זה בשו"ת מרכבות הרגמן, חלק ח', אור החיים סימן א', ושם הערכתי בזה, בהזדמנות עוד נדבר על הסוגיה בלי נדר, אבל על כל פנים, לא ייתכן שאתה תגיע ליום הכיפורים בלי הכנה. צריך אלול, צריך יום ראש השנה, צריך עשרת ימי תשובה, לאט לאט הטבעת חונקת, הטבעת חונקת, ואתם חושבים שיום הכיפורים זה נגמר? זה לא נגמר שמה. יש לך אחר כך את השבעה ימים של החול המועד, יש לך עד שהפתקים ייצאו בשמיני עצרת. הטבעת, יש איזה מומנטום, יש איזה עלייה, יש איזה מהלך, יש איזה הכנה. ככה זה עובד כדי שהדבר יצא הכי משובח והכי טוב שאפשר. הוא עדים בקבלת התורה, אי אפשר מעבדים, שבורים, ארוסים, מרוסקים, שעכשיו היו בנאים שהיו בנו לפרעו את הרי המסכנות שלו, מפה לעלות למעמד כזה מרומם של דבקות, של הופעת האלוקות, פעם ראשונה בהיסטוריה שהוא מציג את עצמו לפני כולם. בדרך כלל הוא היה מדבר עם יחידים, וידבר אל אברהם במחזה, וידבר אל יעקב במרות הלילה, וידבר עד שבא אל מוישה במעמד הסנה, ואמר לו, אנוכי השם אלוקיך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, והירא אל אברהם, באל שדי ושמיע והיה לו נודעתי להם. תמיד זה היה אצל יחידים, בשושו, אף פעם הוא לא התגלה כאלוה לכל האומה בכללותה ולהציג את עצמו. פעם ראשונה שזה קרה זה היה במעמד הר סיני, מעמד כזה נשגב עם שביבי עוד עצומים, שקודשא בריך הוא בעצמו ובכבודו, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. הוא עבר בארץ מצרים, הוא הרג את הבכורים, הוא עשה לנו כבוד, הוא הושיע אותנו. לא שלח מלאך, לא שלח שליח, הוא הושיע אותנו, הוא בעצמו גם הופיע במעמד הר סיני. וכשהוא הופיע במעמד הר סיני, זה היה מעמד נשגב. כל עם ישראל קיבלו נשמות יתרות פי אלף ממה שיש לנו היום בשבתות. אנחנו אפילו לא מרגישים את ההבדלים. אצלנו שבת חול, חול שבת, same thing. אבל במעלות, נשמות יתרות שהם קיבלו במעמד הר סיני, כל העם היו רואים את הקולות. אתה יודע מה זה לראות את הקול? אתה יודע איזה מדרגה הם הגיעו? כל הסומים היו עומדים שנאמר ויצבו בתחתית ההר. מי שהיה נכה פתאום הוא הצטרפה. מישהו היה לא שומע טוב, כולם היו שומעים. פתאום כולם שמעו שנאמר כל אשר אמר נעשה ונשמע. נשמע סימן שכולם ריפא אותם. מי שהיה לו גידם בידיו נעשה ונשמע נעשה. וחזל מביאים את כל הפסוקים ללמדך שכולם הבריאו. כולם הבריאו באורח פלא, גדל להם ידיים, גדל להם, כולם היו שלא יגידו שנתן את התורה לאומה שפלה, לאומה שבורה, לבעלי מומים. אבל אני מאמין גם, וככה זה נראה לי מאוד, אני לא ראיתי את זה כתוב, אבל זה כל כך הגיוני, שמום גשמי מוליד מום רוחני. אולי יותר נכון הפוך, מום רוחני מוליד מום גשמי. עשיתי שיעור על המומים של בני אדם. אחד השיעורים האהובים עליי, מרתקים מאוד, כתבתי את זה בכתובים, ובעזרת השם כשיצא ספר מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה ד' ושם הערכתי בעניין המומים של בני אדם ומה הם מציגים ומה הם רומזים. כשהוא ריפא את המומים גשמיים שלהם הוא גם ריפא את המומים הרוחניים שלהם, כי הגוף זה מראה לנפש. אם יש לו בעיות באוזניים, סימן שהוא היה שומע לשון הרע, או גלגול זה או גלגול קודם, או כל מיני בעיות, יש לו בעיות עיניים, אז כנראה הוא ראה דברים שאסור היה לו לראות, או כל מיני, הגוף בעצם זה מייצג, זה ה-reflections של מה שיש בפנים. כשהוא ריפא להם את העיניים, את הידיים, את האוזניים, את הרגליים, את הידיים, הכל הוא ריפא אותם לא רק בגשמיות, הוא ריפא אותם גם ברוחניות. כולם מתעלו, כולם מתרוממו. להגיע למעמד כזה היה חייב הכנה. וראתה החוכמה העליונה שההכנה הזאת צריכה להיות 50 יום. זה לא יבוא ביום אחד, זה לא יבוא בשבוע. למה 50 יום? כי התורה נמצאת בבינה העליונה. יש לנו מלכות ויש לנו בינה, והבינה יש לה 50 שערים, 50 שערי בינה. היינו 50 מדרגות, סולם עם 50 מדרגות. ולכן כל יום הם עבדו על מידה אחרת, קודם כל לסכל את המידות הרעות של שנאה, של קנאה, של תחרות, של אהבת הכבוד, אהבת הבצע, אהבות התענוגים. זה לא ילך עם תורה, אתם רוצים לקבל את התורה, זה לא ילך. וחוץ מזה, עבודה אחרת, וזה עבודה עם שתי ידיים, מה שחזן אומרים בדף ממזל,
עדיין בעניין אחר במסכת סוטה, שמאל דוחה ימין מקרבת. שמאל דוחה את המידות הרעות, זה הלשון שלי, וימין מקרבת את המידות הטובות להשריש בעצמו. ענווה ופשטות ושמחת חיים והסתפקות במועט ואהבת הזולת ואהבת ישראל ואהבת הארץ. יש כאן שתי עבודות, אחד עבודה של ניקיון, ליקוש העשבים, הוצאת הקוצים, ואחד זה עבודת הנטיעה, לנטוע את המידות הטובות. ושתי העבודות האלה, 50 יום ראתה חוכמה העליונה, עד שהם יגיעו ליום ה-50, אז הם נקיים ומוכנים להגיע לשער ה-50, לקבל את התורה. ולכן אמרת, עבדו נטע האלוהים על ההר הזה. אז באו למשה רבנו ואמרו לו, מתי מקבלים את התורה? זה הרוממות שלנו, זה עשיית הדשמיה שלנו, זה הכרטיס כניסה שלנו לגן עדן. אמר להם, 50 יום תעבדו. עכשיו, פשוט אצלי, ואני לא ראיתי את זה כתוב, אבל הדברים כל כך make sense, כל כך פשוטים אצלי בתכלית, כל כך ברורים, מי שעבד על עצמו ב-50 היום האלה יותר, הוא קיבל את התורה יותר. כולם קיבלו את התורה, אבל חז"ל אומרים בדף נ"ח עמוד ב' במסכת ברכות, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, כולם פה שונים. ולכן ככל שאדם יעבוד על עצמו יותר, קבלת התורה עבורו תהיה יותר בכמות ויותר באיכות, יותר בתענוג, יותר בהבנה, יותר בהעמקה. ככל שהוא יותר יעבוד על עצמו ויוציא את המידות הרעות שלו. רבי ישראל מסלנט כותב שיותר קשה להוציא מעצמך מידה רעה מאשר לגמור את כל השס בעיון. ולגמור את כל השס בעיון זה קשה ביותר. כל אחד פה ניסה ללמוד קצת גמרא, יודע איזה קושי יש לזה. כל השס בעיון יותר קל מאשר להוציא מידה אחת רעה שיש לך. תאוות בצע, אהבת התענוגים, נולדנו מקולקלים מהטבע, חלק מהקלקול הוא קלקול מולד, חלק מהקלקול הוא קלקול נרכש במהלך הזמן, על ידי האנשים שחיית סביבם, על ידי המראות שראית, על ידי ההשפעות שהושפעת, מהמדיה, מהספרות, לא יודע מאיפה שאתה ינקת. שתי הקלקולים האלה, אתה חייב לתקן אותם, והתיקון שלהם הוא יעשה על ידי התורה, אדם שלומד תורה, הוא מתקן את עצמו. אם אין תורה, אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה. וככל שהוא יתקן את עצמו יותר, הוא יזכה להשגות יותר גדולות. וזה זוהר, וזה זוהר מקסים, וזוהר לך לך בדף עין ח' עמוד א'. והזוהר כותב שם ביאור מקסים. שאברהם אבינו עליו השלום היה מתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, וכשהגיע לארץ ישראל רצה לדעת מי זה הבורא הזה. הוא הבין שלא אפשר לבורא בלא, לבריאה בלא בורא, אי אפשר לגלגל בלא מגלגל. מי זה הקדוש ברוך הוא הזה, העצום הזה, מי הוא, מי הוא? ואז הקדוש ברוך הוא בא ונגלה והופיע על אברהם אבינו במלוא עודו. וזה גם רמב״ם, רמב״ם בלכות עבודה זרה בפרק א' הלכה ג', רמב״ם קורא לאברהם אבינו איתן, וזה מזמור לאיתן האזרחי, זה כמובן אברהם אבינו, כמו שוכח מהגמרא במסכת בבא בתרא בדף י' עמוד ב', שהגמרא אומרת שאברהם אבינו הוא כתב חלק מהתהילים, מזמור לאיתן. איתן זה היה הולך ומשוטט בדעתו, איך אפשר למגלגל בלא מגלגל? מי מגלגל? גלגל את הבריאה, מי זה שיצר את הכל? עד שהקדוש ברוך הוא ראה כמה השתדלויות עשה אברהם אבינו, ואז הופיע אליו ואמר לו, אתה רוצה להבין אותי? אתה רוצה להבין מי אני? לך לך. כשאתה תלך קודם כל לך, תלך תתקן את עצמך, את המידות שלך, את הדבקות בי, אז אתה תבין בי. וכותב הזוהר, ככל שאברהם יותר קיים את הציווי לך, לאן הוא ילך? לאן הוא ילך? לך. הבעיה היא כאן, כאן הבעיה, כאן בפנים הבעיה. כל הזוהמה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, מלא זוהמה בפנים, ולא תצליח להגיע לכלום בהשגות ובדבקות ובאהבת הבורא, אם לא קודם כל יהיה הציווי הראשון של אברהם, אבינו, לך לך. תתקן מה יש בפנים. והעבודה של התיקון הפנימי היא לא רק להשריש, ללמוד תירה, תירה, תלמוד תירה, תהיה גדול בישראל, תלמוד תירה. לא. חייבת לבוא עבודה אחרת. עבודה גם עם יד שמאל. להוציא את המידות הרעות, להוציא את הקנאה, להוציא את הצרות עין. וכשיש שתי העבודות האלה, אז בן אדם יוכל לגדול ולצמוח ולהיות גדול בתורה ולזכות לתורה. ולכן, אחרי 50 יום באו למשה רבנו, ובתוך ה-50 יום כל אחד ואחד עבד על עצמו, ואני בטוח בכל נימי נפשי שכל אחד שעבד על עצמו יותר קיבל את התורה באופן אחר. כולם פה שומעים את הדרשה.
יש לי פה קהל גדול, ברוך השם, אני אוהב את כולכם, וכולכם נמצאים פה. לא כל אחד נהנה מהדרשה באותו אופן. יש אחד פתאום ספייסינג אאוט, יש אחד פתאום נרדם, יש אחד כולו מרותק, שבוי, אחרי הדרשה. כל אחד נהנה באופן אחר, לפי הקליפה שחופפת עליו, לפי הזכויות, לפי האבונות שיש לו שמעכבים את התשובה ולא נותנים לו את הזכות ליהנות מהתורה. יש אנשים שבאים לשמוע תורה ולא טעים להם, לא טעים, כמה שאתה תיתן לו לא טעים לו, כלום, הכל תפל. למה? יש אבונות, יש עבירות, אז יש קליפה חופפת על האוזן שלו, זה זוהר מפורש, זה לא אני, זוהר פנחס רש מם תת. הזוהר כותב שמה שלפעמים יש אורלה, אורלת האוזן, על האוזן שלו יש אורלה מהאבונות שלו, מדברים דברי תורה לא נכנסים בפנים. זה לא שנכנס מפה יצא מפה, לא נכנס בכלל, לא נכנס בכלל, מהאבונות שלו לא נכנס בכלל, והרב מדבר וכולם נהנים וכולם צוחקים וכולם שבועים ומרותקים, והוא משעמם לו, לא, אין לו כלום, אין לו שום טעם, והכל מכמות הזכויות, כמות האבונות, זה הכל משנה. ולכן מי שרוצה שבאמת התורה תהיה לו יותר טעימה, צריך עבודה, צריך עבודה, זה לא יבוא לבד. חז"ל אומרים אדם לעמל יולד, צדיק ט' מסכת סנהדרין, אדם לעמל יולד, אם זכה עמל התורה, לא זכה עמל העולם הזה. בעיות עם כנסות, בעיות עם בית משפט, בעיות עם העניינים, בעיות עם הילדים, בעיות, עניין של העולם הזה, אתה תבחר איזה עמל אתה רוצה, עמל יהיה עמל. יסורים של העולם הזה יהיה יסורים. אתה תבחר איזה יסורים אתה רוצה, יסורים של אביי ורבא, או יסורים של אדוני השופט, או אדוני העורך דין. אתה תבחר את היסורים שאתה רוצה, אבל יסורים יהיה יסורים, כי אדם לעמל יולד. עולם הבא, מקום הכנת האכילת המוכן, מקום הנחת, מקום השלווה, שם העולם הבא, שם ינוחו יגיע כוח, שם אנחנו נהיה על זרי הדפנה, בגן עדן, מגלגלים ריזלות, יהיה נחמד. יהיה נחמד, אבל בינתיים פה בעולם הזה, אני מבין שאתם כבר פה בעולם הזה מגלגלים ריזלות, אז כנראה שגן עדן כבר זה פה בשבילכם. אבל על כל פנים, אתם רואים פה איזה שמחה יהיה לבן אדם שהוא יגיע לגן עדן אחרי שהוא עבד. אז העולם הזה דומה לערב שבת, העולם הבא לשבת. את כן עצמך בפרוסדור, תאכל בטרקלין, תכין בערב שבת, תאכל בשבת. העולם הזה דומה לים, העולם הבא ליבשה, תכין בים, יהיה לך אוכל ביבשה, ולהפך. וחזל מדמים את זה, אולי שישה דימויים יש לעולם הזה ולעולם הבא, כמו שמביא מנורת המאור, ראיתי את זה, שהוא כותב את זה. על כל פנים, ככל שאדם יותר יתקן את עצמו, הוא יצליח להגיע ליותר השגות. 50 יום עם ישראל כולם עבדים, שבורים, עדיין עוד לא התרפו, ועברו את הים. מצרים רודף אחריהם, פתח להם את הים, הגיז להם את הסלב, נתן להם את הבאר של מרים. ברוך השם, הם רואים השגחה פרטית, הרגישו את האופוריה העצומה הזאת ביציאה ממצרים, כמו שהזכרתי. ושבוע שעבר דיברנו על זה, שביום אחרי שיצא פסח, יצאו כל המוחין מזה, ופתאום כולם הרגישו דאון. זה מה שדיברנו על זה שבוע שעבר. יצאו, אמר להם משה רבנו, מעכשיו תספרו 50 יום ותתחילו להחזיר לזה, כל אחד באק והפיה הפרטיים שלו, כל אחד עושה טובה לעצמו, לא למישהו אחר. אתה לא עוזר לשכינה, היא לא צריכה אותך. אתה לא עוזר להקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך אותך. הסתדרו בלעדיך. אתה עוזר אך ורק לעצמך, זה רק יעשה לך טוב, זה בשבילך. ולכן חז"ל אומרים שאחרי שהם ירדו, וזה הזכרתי את השאר הכוונות הזה, בדף פי תת, בדרושי הפסח, מביא את זה רבנו הארי, כל אחד ואחד עבד על עצמו, משך את המוחין לאט לאט על ידי ספירת העומר, והחזירו לאט לאט את המוחין של זה. זה עדיין לא סיום התיקון, אמרתי לכם, יש לנו גם את כל השלב של חג השבועות, כולל התבילה במקווה עם הקידוש בבוקר, בוקר, ואז מחזירים את המוחין מושלם. על כל פנים, אחרי שבאו, אמר להם, תספרו 50 יום ואתם מקבלים. והתחילו לספור 50 יום. היום, יום אחד לעומר, היום, שני ימים לעומר, והזכרנו כבר בשיעורים אחרים, למה זה בסדר עולה ולא בסדר יורד? כי כל הסדר של העלייה זה לרמוז לך על זה שהם עלו בקדושה. ועוד יום עלו בקדושה. ושיבולי הלקט כותב שבימים האלה, דווקא זה ימי דין, ולא ימי רחמים, זה ימי דין. ואיך הוא קרא להם, מי שזוכר שבוע שעבר, איך קראנו להם? ימים עלולים. למה שנפלה מגפה בתלמידי רבי עקיבא?
ולכן נהגו לא להסתפר, לא לשמוע מוזיקה. חול המועד יש יותר צד להקל לשמוע מוזיקה. מי שבאמת קשה לו וזה משמח אותו המוזיקה, סוף סוף שמחת בחגיך. אני לא מדבר על מוזיקה במוקלטת, שזה הרבה יותר קל. אני מדבר אפילו על מוזיקה חיה, שזה הרבה יותר בכלל זה שאלה לשמוע מוזיקה, זאת אומרת קונצרט או מוזיקה ממש חיה בגלות. חזל אומרים, אז ימלא שחוק פינו, בדף למד א' מסכת שבת. כתבתי על זה, דיברנו על זה בהזדמנויות אחרות. אין לי זמן להיכנס ללינק הזה, אבל בכל המועד אפשר לשמוע מוזיקה, מי שבאמת קשה לו. אגם שזה ספירת העומר, אגם שזה ספירת העומר. מעניין ביותר זה כמובן המימונה. המימונה זה לא חול המועד, אבל זה ספירת העומר, אז איך נשמע מוזיקה? וממונה בלי מוזיקה, נו באמת, מה, לא נשמע את להקת שפתיים? אחרי הכל, מה, יש גבול? מה, ללילה ללילי. אז אנחנו בכל זאת רוצים לשמוע מוזיקה ולאכול מופלטה. אז יש מי שאמר, תשמע, נהגו ישראל והזה, ומנהגים של מרוקו, הולך תתחיל איתם. אתה לא יכול לגמור איתם, שיהיו בריאים. אני פעם הייתי אצל מניין של מרוקאים, אני מתפלל איתם, אני אומר קדיש על ישראל ועל רבננה, הוא אומר עליהם השלום. ככה המרוקאים, אתה אומר על ישראל, הוא אומר עליהם השלום. באתי אליו בסוף הקדיש, אמרתי לו, מה אמרת? הוא אומר, איפה? אמרתי, על ישראל אמרת עליהם השלום? הוא אומר, ככה אנחנו נוהגים. אמרתי לו, אבל אנחנו חיים כולנו היום פה, עומדים, מה עליהם השלום? הוא אומר לי, זהו זה, זה המנהג שלנו להגיד עליהם השלום. התחיל מריבה בין עדתל, בין בוזגלו סוויסה ובין גיגי, כולם באו עליי, אמרתי להם, מה אתם אומרים על ישראל עליהם השלום? אנחנו חיים, אומרים על ישראל, על רבנן, תלמידיון, תלמידי תלמידיון, דיבעתרא הדין, דיבכל אתר ואתר, מדברים על החיים, לא על המתים. מה אתה אומר עליהם השלום? אמרו לי, כדאי לך להסכים למנהגים שלנו שלא יהיה גם עליך השלום. אז כדאי מאוד שאתה תסכים. אז הסכמתי ולא הייתה ברירה, הלכתי משם. בכל מקרה, רבותיי, זה מרוקו, ואם הם רוצים לקיים את המנהג שלהם, לשמוע מוזיקה, אז הנח להם לישראל. אחרי הכל זה רק מנהגי אבלות. זה לא הלכת הפסיקתא, שאם הוא שומע, הוא עבר אבון. אחרי הכל זה מנהגי אבלות. ולכן זה מנהגים של אבלות רחוקה, זה על התלמידים של רבי עקיבא, בסמך בית בית עמוד בית מסכת יבמות. חזל אומרים שמה, שהיו לא נהגו כבוד זה בזה, ולכן מתו כולם בין הימים של פסח לעצרת. בפשט למה נפטרו התלמידים של רבי עקיבא? בפשט הדברים, למה הם מתו שם התלמידים של רבי עקיבא? למה דווקא בימים האלה? אם היו שואלים אותי שהיו מתים בין הימים של י"ז בתמוז לתשעה באב, זה ימים הרבה יותר חמורים, ושם זה כבר מנהגים קשים, גם שזה אבלות רחוקה על חורבן בית המקדש, אבל זה בכל זאת, זה אבלות כללית, לאומית, של כל האומה בכללותה, כולנו אשמים בחורבן, ואל תחשוב שאבותינו חטאו ואינם ואנחנו סבלנו אבונותיהם. אבותינו זה אנחנו, גלגול קודם שלנו נקרא אבותינו, וחזל אומרים ביומה ד' בירושלמי, כל בית שלא נבנה, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו, אז כאילו אנחנו אשמים בחורבן, אז זה לא אבלות כזאת ישנה, על התלמידים של רבי עקיבא, תשמע, 2000 שנה, מתו, מה אני אעשה? אבל פה, על חורבן בית המקדש, אנחנו אשמים, על אבונות שלנו, כי אם לא נבנה היום, זה אנחנו חרבנו אותו היום. אז אם זה ככה, שמה הם ימים הרבה יותר חמורים, וזה גם הלכת הפסיקתא, וזה מעוגן בשולחן ערוך, זה לא מנהגים. כמו הימי בין המיצרים. ולכן אם היו שואלים אותי איפה הם צריכים למות, הייתי אומר שימותו בין הימים, בין י"ז בתמוז לתשעה באב. זה ימים הרבה יותר חמורים. מידת הדין רותחת בימים האלה. זה חודש אב, זה כנגד שתי דמעות, אב אלול. אלה הכי חמורים מכל החודשים. חודשים קשים מאוד. אלה חודשי הקיץ קשים, חודשי החורף הקשים, תבת ושבט. שבט ותבת, אלה שתי החודשים של החורף הקשים, של הקיץ הקשים, אב אלול. זה הנוקבה וזה הדחורה, זה ידוע. אז אם זה ככה, למה הם מתו דווקא בימים האלה שבין פסח לעצרת? זה קושייה עצומה. ועל דרך הפשט הזכרתי שדרך ארץ קדמה לתורה. עוד מעט מקבלים תורה, הם לא עבדו על המידות שלהם, הם לא תיקנו את המידות. אז השם נגף את כולם, הרג אותם, לא צריך את התורה שלכם, לא אתכם ולא את התורה שלכם, לא רוצה כלום מכם. אל תביאו לי, תהיו לי תלמידי חכמים, וכבוד הרב הגאון שליטה, וכבוד הנשיא בית המזה, והנשיא ההוא, והרב ההוא, וראש המטיפת ההוא. לא צריך אתכם, לא צריך את התורה שלכם, אין לכם דרך ארץ, תלמיד חכם בלי דרך ארץ, נבלה בשוק טובה ממנו. איזו התבטאות צורמת של חזל,
נבלה בשוק טובה ממנו. ממי? מתלמיד חכם שאין לו דרך ארץ. אז לא צריך את התורה שלכם. נגף את כולם, ולמה דווקא בימים האלה, ולא בין המיצרים? כי הימים האלה אוטוטו מקבלים תורה. אל תבואו לי לקבל את התורה עם המידות שלכם. אז בבקשה, מחק את כולם בפרק אחד. בדרך הסוד יש כאן דווקא, כי עכשיו בימים האלה זה, עכשיו עדיין לא, אבל מי הצאת חג הפסח? מי צאת החג עושים הבדלה במוצאי שבת על החג גם, מבדילים הבדלה הרגילה, וכל המוחים של זה הסתלקו. עד שהוא יקבל את המוחין בחג השבועות, ובמוסף של שבועות בכתר שעושים שם, הכתר יתנו לך, מעלים את הנוקבה עד בכל אורך קומת זה, מזווגים אותם ביחד בשמה ישראל, הוויה אלוקנו, הוויה אחד, ואז ממלא חוזרים המוחין. אבל כל הימים האלה זהו במוחין דקטנות, וכיוון שהוא במוחין דקטנות, זה ימים של דין. לכן לא טוב בימים האלה ללכת לכל מיני מקומות מסוכנים, נהגו להיזהר בימים האלה לא לשמוע מוזיקה, נהגו בימים האלה לא לישא אישה, נהגו בימים האלה לא להסתפר, לא לעשות כל מיני שמחות. אתה רואה אפילו לא מתגלחים בימים האלה, יש אומרים עד ל"ג בעומר. אני חושב שבוע הבא כבר נדבר על הסוגיה הזאת, לא היום. אבל בפשט של הדברים, זה דווקא דרך ארץ קדמה לתורה, דווקא בימים האלה לקח אותם. שאלה מתבקשת רבותיי, שאלה מתבקשת. דף י"ב עמוד ב', בואו נפתח את הסוגיה הזאת, במסכת יבמות. תנו רבנן. 12,000 זוגים תלמידי חכמים היו לו לעקיבא בן יוסף מגבת ועבד אנטיפרס, ולא נהגו כבוד זה בזה, ומתו כולם בפרק אחד בין הימים של פסח לעצרת, עד שהלך לרבותינו שבדרום, והעמיד משם חמישה תלמידי חכמים. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי כמובן, רבי נחמיה, רבי אלעזר, העמיד את כולם, והם העמידו את התורה באותה שעה. זה פשט הגמרא, 12,000 זוגים תלמידי חכמים. למה חז"ל אמרו זוגים? כוונה זוגות, אותו רעיון. ולמה הם אמרו דווקא זוגות? לומר לך מה שחז"ל אומרים בתענית דף כ"ג, או חברותא או מיתותא. אתה לא יכול בלי חברותא, בלי מישהו שיעמיד אותך על הטעות שלך. ראינו את רבי יוחנן וריש לקיש בדף פ"ד, בבא מציעא, איזה חברותא עצומה הם היו, עד שהוא לא יכל לחיות בלעדיו אחרי שנפטר רבי יוחנן. ובמכות י"א עמוד ב', משה רבנו מברך את ראובן, ידיו רב לו ועזר מצריו תהיה. שואלת הגמרא, מי זה צריו? זה החברותא של הבן אדם, שהוא מחדד אותו, מה שחז"ל אומרים במכות בדף י' ובמסכת ברכות סמך ג', וראיתי את זה בעוד מקום בש"ס, תעני דף זין, יופי, אני רואה שאתם זוכרים. וחז"ל אומרים שמה, חרב אל הבדים ונועלו, חרב על שונאיהם של תלמידי חכמים שעוסקים בתורה בד בבד, ולא רק שלא מוסיפים חוכמה, עוד מתטפשים, שנאמר אשר נועלנו ואשר חטאנו. שתי סכינים מחדדות אחד את השנייה, ולכן ראוי מאוד שבן אדם לא ילמד לבד. היום יש נהגו ללמוד לבד, וראינו גדולים כמו הבן ישחי, כמו החזון איש, שלא היה להם חברותות ולמדו לבד, הערכתי בזה. שו"ת מרכבות תרגמן חלק ב', יורד דעה סימן חף אי. ושם כתבתי היום מהפוסקים שרצו להגיד שכיוון שהיום הכל מלא בספרים, אפשר ללמוד לבד. אבל גם יש אנשים שהם ספרים, הוא לא יודע ללמוד לבד. אז צריך כמובן חברותא שיעזור לו. רבותיי, אני שואל שאלה פשוטה בתכלית. אם היה בא לפה הרב, תלמיד של הרב עובדיה, בסדר? הרב עובדיה יוסף, גדול ישראל, עצום, גדול הדורות. הבא לפה מגדולי הדורות, פוליטיקלי קורקט. והוא הבא לפה, והיה מספר לנו, עכשיו סתם דרשה. היה נותן לנו דרשה על התורה. טוב מאוד. אבל מה באמת השתיקל? מה אנחנו מחפשים ממנו? בוא תספר לנו מה הוא היה עושה, מה הוא היה אומר, מה אמר, איך הלך, מה... תן לנו קצת מבפנים, קצת מתוקים, אנחנו רוצים לשמוע עליו. ככה זה, למה הוא שימש? דף זין, מסכת ברכות, אומרת הגמרא, גדול שימושה של תורה יותר מלימודה. הערכתי בזה בשו"ת מרכבות תרגמן חלק זין, אור החיים, סימן ג', ושם הערכתי, מה פתאום גדול שימושה יותר מתורה, מלימודה? הרי לימוד אין דבר העולה יותר מהלימוד, לא? קכ"ו זין, מסכת שבת, מסכת פאה, בדף א', ראינו שאין דבר, ותלמוד תורה כנגד כולם. אז איך אתה אומר גדול שימושה יותר מלימודה? אבל בא אחד תלמיד של הרב עובדיה, יבוא לך לפה, הוא שימש את הרב. הוא ראה איך הרב מדבר, הוא ראה איך הרב אוכל, הוא ראה איך הרב מתעצמן, הרי חז"ל אומרים לנו, בשלושה אדם ניכר, עירובין סמכי, כוסו כיסו כעסו. הוא ראה את כל העניינים בפנים. לא היינו כולנו ככה מרותקים לשמוע דברים שלא כתובים בשום ספר? ודאי שכן. וזה גם תלמיד של הרב עובדיה, ובפרט אם זה היה עד ימינו, מישהו שהוא שמח עליו, וכולם יודעים, לא איזה, היום כולם תלמידים של הרב עובדיה. כמו שפתאום אתה שומע, כולם תלמידים של הרב בן ציון אבא שאול. כולם תלמידים שלו. אנשים שבחיים לא
ראו אותו? אמר לנו הרב, רבנו, רב בן ציון אבא שאול, לא ראו אותו, לא שמעו ממנו, כולם נהיו התלמידים המובהקים. ככה זה, ככה זה עובד. אז אם היה בא לפה תלמיד של הרב בן ציון אבא שאול זה יותר, כי הוא נפטר לפני יותר זמן. ואם היה בא לפה תלמיד של הבן איש חיים מבגדד, איזה עיראקי אחד עם הגלביה שלו, היה בא לפה, היה מדבר איתכם ככה בכמה מילים בעיראקי, תשקלי, על וואלי, על דודו נמל, אה? היה מספר לכם איך הבן איש חי היה אוכל ומדבר, ואם היה בא תלמיד של הגאון מווילנה, ספר לנו, אתה יודע מה זה הגאון מווילנה, איזה עוצמות היו לו בתורה, על כל הגאה שיש לו בגמרא, הוא אמר, היה לו 150 ראיות, על כל הגאה שלו, אני לא מדבר גם בזוהר היה לו את זה, אתה רואה איזה עוצמות היה לו, היה אדם עצום, ואם היה בא לפה תלמיד של רבי עקיבא בן יוסף, מה, תנא רבי עקיבא, מה, יש יותר ממנו? פסחים דף ממתת, בהתחלה היה עם הארץ חזל אומרים שם, אמר מי ייתן לי תלמיד חכם על השכנו כמו חמור, אמרו לו תלמידה ומור כמו כלב, אמר כלב נושך בשר, אני כל כך שונא חרדים, דרוס כל דוס, אשמט כל מתחרד, לא יכול לסבול אותם את הדתיים האלה, תנו לי תלמיד חכם, אני שובר לו את העצמות כמו החמור שובר את העצמות, אז הוא שנא תלמידי חכמים, חזר על זה בתשובה ובסוף הוא נהיה שמש, עשה תשובת המשקל, שנא אותם בהתחלה ונהיה שמש של תלמידי חכמים, כי הגמרא אומרת במסכת חגיגה בדף י' ב' עמוד א' למטה, 22 שנה שימש רבי עקיבא את נחום איש גמזו. 22 שנה הוא היה השמה שלו. אז אתה רואה איזה דמות עצומה היה רבי עקיבא, שביממות הכניסו אותו לכלא לקראת ערוב ימיו, בדף קופי ודף קוף ח' גמרא פעמיים חזל אומרים שמה, שהוא נכנס לכלא. וכשהוא היה שמה בכלא, שילמו לשומר בית המדרש כדי שייתן לנו זכות להיכנס לרבי עקיבא, לשאול אותו שאלות. אז אתה רואה שהיו צריכים אותו, גם אחרי שהוא היה בכלא. אמר לו רבי טרפון בגמרא, אומר לו בכתובות י' ג' עקיבא, כל הפורש ממך כפורש מהחיים. למה? היה תלמיד חכם עצום. עירובין דף כף א', חזל אומרים כצובותיו טלטלים שחורות כעורב, שעל כל קוץ וקוץ היה רבי עקיבא דורש תילי תילים של הלכות. נו, דף ממתת מסכת סוטה, חזל אומרים שמה משמת רבי עקיבא בטלו השקדנים. שקלים ח' עמוד ב', חזל אומרים שמה שרבי עקיבא ורבי ישמעאל שקולים כמו אברהם, יצחק ויעקב. אז אתה רואה, בלי סוף, חגיגה י' עמוד ב' עלה רבי עקיבא בשמות הקודש לעולם היצירה לנסות לתקן חטא אדם הראשון. ובברכות סמך עמוד ב' הוא אומר, כל דוד רחמנה לטו אביד. עד שהבאי ורבה שהיו מרגישים יום טוב בלימוד. אך, יש ימים, אתה אף בלימוד, אף. אתה רואה סייעת הנשמיה, אתה אף בלימוד. פתאום הכל מתחבר, פתאום יש חידושים, פתאום הכל טעים, הכל קל, אתה אף. אז הבאי ורבה, כשהיו רוצים להגיד שהם היו טובים, היו אומרים, הרי אני כבן עזי בשוקי תבריה. קידושים דף חף, ערכים דף למד, עירובין דף חף תת, ראינו את זה בסוטה ממאי, ארבע פעמים בשס. הרי אני כבן עזי בשוקי תבריה. ובן עזי הזה אמר על רבי עקיבא, כל חכמי ישראל לפניי כקליפת השום, חוץ מהקרח הזה, במסכת בכורות, בדף ממאי, ככה הוא אומר על דף נמחת. אז אתה מבין שרבי עקיבא היה דמות עצומה. אם היה בא תלמיד של רבי עקיבא לכאן, מספר לנו על הרף שלו. איך היינו מתרגשים? רבי עקיבא, אפילו משה רבנו קיבל ממנו חלישות הדעת, איך שכחתי להגיד את זה? דף פיחת מסכת שבת, דף חפתת מסכת מנחות. משה רבנו אומר לה, הקדוש ברוך הוא, אדם גדול כזה יש על ידך, ואתה מביא תורה על ידי, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. וחזל אומרים שבסוף הוא זכה למות על קידוש השם, הוא היה מעשרה הרוגי מלכות. רבי ישמעאל בן אלישע, רבן שמעון בן גמליאל, רבי עקיבא, רבי חניה בן חכניה, רבי חניה בן תרדיון, רבי יהודה בן דמה, רבי יהודה בן בבא, רבי ישבא בסופר, רבי חוץ פתאום מתורגמן ורבי אלעזר בן שמוע. אלה עשרה הרוגי מלכות, רבי עקיבא, סרקו את הבשר שלו מסרקות של ברסל, כמו שמוכח מהגמרא מנחות, דף חפתת, ברכות, דף סמך, עמוד ב', וגם ראינו שהוא נהיה ראש מדור בגן עדן, זוהר בראשית בדף ממתת. אתה רואה כל המקורות האלה, איזה אדם עצום, איזה אדם גדול הוא היה. איך מתו לו התלמידים, כל התלמידים האלה? אם היה בא לפה תלמיד שלו, איך היינו מתרגשים לשמוע ממנו? ואם זה התלמיד שלו, מה, התלמיד של אדם כזה גדול הוא נבל? התלמיד של אדם כזה גדול התחייב מיתה? איך זה הגיוני? מה ההיגיון כאן? איך הוא לא הוכיח אותם? אולי צריך להגיד הוא הוכיח אותם, הם לא שמעו לו. אולי זה מה שצריך לומר. הוא בעצמו דורש בפסחים דף כף ב' וקידושי נון זין. חזל אומרים שמה, את השם אלוקיך תירא, את מי בא לרבות? לרבות תלמידי חכמים. ככה דרש רבי עקיבא. ואני חושב, לרבות תלמידי חכמים. איך אתה תעשה שיהיה הרבה יראת שמיים בעולם? תרבה.
תעשה שיהיה הרבה תלמידי חכמים, וזה לרבות תלמידי חכמים, ולא היה כמוהו, כי היה לו 12,000 זוגים תלמידי חכמים, 24,000. אתם יודעים מה זה להיות רב, אדמור, של 24,000 תלמידים, זה 24,000 נשים, עם שלום בית, עם ילדים, עם בר מצוות, עם בעיות שצריך לגשר. זה, הוא היה אדמור גדול, רבי עקיבא בן יוסף. הוא לא סתם היה, הוא היה רב של קהילה עצומה. שהקהילה שלו לא התנהגו ולא נהגו כבוד זה בזה, מתו כולם בין הימים של פסח לעצרת. עכשיו אני שואל אתכם, כמה לוויות זה יוצא ליום? אז בואו נעשה חשבון. יש לי 24,000 לחלק ל-50 תעבדון את האלוהים. מתו כולם בין הימים של פסח לעצרת. 24,000 לחלק ל-50 יוצא לך 480 לוויות ביום. זה המספר. עכשיו יש, מעריל כותב את זה, מביא את זה הרמה, שבימים שלא היה בהם תחנון, הם לא מתו. איזה ימים אין תחנון? חודש. ראש חודש, אני יודע מה, מה עוד? שבתות, חול המועד, פסח, ימים שלא היה בהם תחנון, הם לא מתו. תוריד את כל הימים, נשאר לך 33 ימים בסך הכל. 33 ימים. עכשיו אתה צריך לעשות 24,000 לחלק ל-33. כמה עכשיו יוצא לך? כי זה רק הימים שהם מתו, רק 33. כמה יוצא? 727. 727 לוויות ביום. עכשיו אני שואל אתכם, איזה מספר לא נתפס, אסטרונומי. אם לא הייתי יודע בדר, הייתי אומר שבדפשון גוזמה דיברו. אם חס ושלום, אחד מהגדולים בדור ייפטר. יום אחרי, עוד אחד ייפטר. יום אחרי, עוד אחד ייפטר. לא כל המדינה על הרגליים? מה, גוואלד, בתלתה וחזקה. יום אחרי, עוד אחד ייפטר. וזה מהגדולים. לא כל המדינה על הרגליים יתחילו להריץ את כולנו לכותל ולעשות סליחות ולעשות תענית ציבור כי מתים, כי יש חרון אף, מתים גדולי ישראל. אתה מדבר פה על תלמידים של רבי עקיבא, אתה לא מדבר פה על תלמידים של אחד האחרונים בדור הזה. אלה כולם היו תנאים. איך 700 לוויות ביום? איך? אם היו היום מישהו מתים, עכשיו אם כולם היו מתים בפעם אחת, כמו אצל סיסרא, דף צדיקי מסכת ברכו, סנהדרין, חז"ל אומרים, באי בבוקר והנה כולם אנשים בגרים מתים. ביום אחד כולם מתו, אז חליק, אז מתו. הרעלה, קורונה, אני יודע מה, זיהום אווירי, משהו, כולם מתו. אבל אתה מדבר שמתו לך 700 או 480, זה לא משנה, זה מספרים לא נתפסים בכלל. 480 תגיד, 700. בוא נגיד 500 ביום, אחרי זה עוד 500, אחרי זה עוד 500, אחרי זה עוד 500. אתה מדבר שזה נפרס על פני 33 ימים, ולפי השיטה הראשונה זה נפרס על פני 50 יום. איך אלה שבאו ביום ה-20, איך אתם לא מתעוררים? בן אדם לא מאמין שזה יגיע אליו. הוא חופר את הקבר לחברים שלו, ומחר החברים חוברים לחברים שיחפרו לחברים. מי לא שם לב? איך יכול להיות? ואם הם היו חוזרים בתשובה, הם לא היה קורה להם כלום. למחזל אומרים תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. זה לא הגיוני. רבותיי, אני מאיר אתכם באחד מהזוויות הכי חריפות וחריגות שאפשר לשמוע בכל הסיפור הזה. על מה אנחנו מתאבלים בכל ימי ספירת העומר. על תלמידים של רבי עקיבא, אבל הם מתו כבר. אבל היה כאן איזה טרגדיה. ואני חושב שבשואה היה יותר טרגדיה. מתו 6 מיליון. 6 מיליון כלפי 24,000, עם כל הכבוד. גם שאלה גדולי ישראל, אבל יש לך 6 מיליון. ואף אחד לא גזר אחרי השואה שאנחנו ביום הזיכרון לחללי צה"ל, או ביום השואה והגבורה, לא נתגלח. בכל זאת חז"ל ראו כאן איזה חומרה עצומה. כי אלה בשואה, זה לא היה בבחירתם. אבל אלה שאצל רבי עקיבא, זה היה בידיים שלכם, אם הייתם חוזרים בתשובה, זה לא היה קורה. ועל החומרה הזאת של 700 לוויות כל יום, חז"ל מספרים לנו שהעולם היה שמם. יש מסכת אבות, משנה מקסימה, עוד 5 דקות. פרק ו' משנה א', כל העוסק בתורה לשמה זוכים לדברים הרבה, ולא עונה אלא שמגדלתו ורמתו על כל המעשים, זוכים ממנו עצה ותושייה, ונעשה כנחל המתגבר וכמעיין שאינו פוסק, ומוחל על עלבונו. הם לא נהגו כבוד זה בזה.
אז הם לא מחלו על העלבון. אם הם היו מוכלים על עלבונם, זה לא היה קורה להם. ולמה הם לא מחלו על עלבונם? הרי רבי מאיר אומר, הוא מוכל על עלבונו, כנראה שהיה חסר בתורה לשמה. רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה, הוא מוכל על עלבונו. כנראה שלא היה תורה לשמה אצלהם, כי אם היה לשמה, היו מוכלים על העלבון. אם היו מוכלים על העלבון, לא היה באה עליהם שואה כזאת עצומה, שמתו 700 לוויות. ועכשיו אני אומר לכם, זה 700 לוויות, זה 700 הורים שקולים כל יום, זה 700 אלמנות כל יום, זה 700, אולי 7,000 יתומים כל יום, כי כל אחד בטח היה לו איזה 100, אני יודע, איזה 10 ילדים לפחות, תגיד. זה 700, איך תופסים את המספרים הלא, לא, לא, לא נתפסים האלה? ואיפה רבי עקיבא? והכי מצחיק מהכל, הרמה סימן רש צדי ג' וזה הכי מצחיק מהכל. אולי זה לא המילה מצחיק, אולי לא שייכת, אירוני, אולי זה המילה כאן. הכי אירוני מהכל זה מה שהרמה כותב. יום ל"ג בעומר, שמחים קצת. למה שמחים קצת? פסקו תלמידי רבי עקיבא למות. ואני תמה, כי לא נשאר יותר מי שימות. מה אתה אומר? שמחים קצת, כי נמחקו כל ה-24,000. מן הסתם, אם היו 24,700, גם ה-700 האלה היו מתים. מה השמחה הזאת? והרמ"א כותב, יום ל"ג בעומר עושים שמחה קצת. למה? כי פסקו תלמידי רבי עקיבא למות. כי אין מי שימות! ועל מה צריך לשמוח? זה קושיה עצומה. נו, צריך עיון, צריך עיון. אז פתחתי קצת וראיתי את הפרי חדש רבי חזקיהו דה סילבה, שמה במקום, שגם הוא הרגיש בזה, כי זה שאלה צועקת. זה צועק מהדפים, ואם זה לא צועק לכם מהדפים, אז לא פתחתם את הדפים. אבל זה מה שהוא צועק השאלה, ורבי חזקיהו דה סילבה כותב שהשמחה היא על אותם 5 תלמידים שהעמיד אחר כך. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון, רבי אלעזר, אז זה לא על החמישה, הם לא היו בכלל ה-24,000. הרמ"א מפנו, עליו השלום, יש לו ספר מקסים, רבנו מנחם עזרא מפנו, היה מקובל קדמון לפני 400 שנה באיטליה. והוא כותב ביאור עוד יותר, הוא צובט אותך, גומר אותך על ביאור הזה. על מה השמחה שכותב הרמ"א? על התלמידים של רבי עקיבא, שפסקו למות, כי לא נשאר מי שימות. אומר הרמ"א, גם רבי עקיבא היה צריך למות. גם הוא היה צריך למות, אולי היה עליו טרוניה. איך אתה מלמד תלמידים תורה ופלפולים וקבלה ואין להם דרך ארץ? כל המלמד תלמוד שאינו אגון כאילו זורק אבן למרקוליס, כאילו זורק אבן לעבודה זרה. אתה מלמד אותם? אולי גם עליו היה את הטרוניה הזאת. ומכל זה אני לומד כמה אנשים צריכים, קודם כל תלמידי חכמים לכבד תלמידי חכמים, ובשוט מרכב יותר גם אני חלק גבב חושב משפט סימן מהם דלת. הערכתי בתופעה המוזרה והקשה הזאת והטרגית הזאת, שאנחנו מוצאים שתלמידי חכמים יוצאים על תלמידי חכמים, וכל אחד מקפח את חברו, והרי חזל אומרים בדף למדלת מסכת שבת, זונה אחת מפרגנת לזונה חברתה, ותלמידי חכמים לא מפרגנים זה לזה. עד כך תראו כמה שזה, איזה דוגמאות, בהכי צורים חזל מביאים את זה, כדי שינענע אותך, שינענע אותך. זונה אחת מפרקסת לזונה חברתה, מסרקת לה את השיער, נותת לה טיפים, תגידי ככה, אל תגידי ככה, תעשי כפל מבצעים, מדברת איתה, ותלמידי חכמים לא מפרגנים אחד לשני. אז זה הריבה שהיה רבה של אלג'יר רבי יצחק בר ששת, והוא כותב, מפני מה שונאים הגויים את ישראל? מפני שעמי הארץ שונאים את החכמים. ומפני מה עמי הארץ שונאים את החכמים? מפני שהחכמים שונאים את החכמים. ככה הוא כותב, אז הכל מתחיל מלמעלה, אז לא פלא שמתו התלמידים של רבי עקיבא, כי הם היו האליטה, ואם האליטה ככה, אז הכל רקוב, אז הכל רקוב. אם אלה לא נהגו כבוד זה בזה, אני לא רוצה לחשוב מה היו עמי הארץ בתקופה של רבי עקיבא ותלמידיו. ולכן רבותיי, על מה אני מתאבל? על מה שהיה? מתו, דן דיל, נגמר. אנחנו לא מתאבלים עליהם רק, אנחנו מתאבלים על עצמנו שלא נהיה ככה, שלא נהיה ככה, שלא יהיה לנו רק ימין מקרבת, או תורה, או צדקה, או מצוות, אבל הכל עם מידות רעות, הכל עם מידות מושחתות. אנחנו צריכים גם שמאל דוחה, צריך גם לנקות, ללקש עשבים, בפרט בזמן הזה, לפני קבלת התורה, שאיך שאתה תעבוד על עצמך, ככה אתה תזכה לקבלת התורה בשבועות.
ככל שתנקש יותר עשבים, תבוא יותר מוכן בשתי העבודות האלה, שמאל דחה ימין מקרבת, ככה אתה תקבל יותר שפע בחג השבועות, תקבל יותר אהרה ותקבל יותר שמחה מהקדוש ברוך הוא, ברכה בעולם הזה, וכמובן בעולם האמת, על זה שזכית ותיקנת את עצמך. אז ממילא רבותיי, יש כאן מוסר, וזה מוסר כואב, וזה מוסר חזק, כדאי שכל אחד ייקח את הדברים ויכתבם על לוח ליבו, כדי שהדברים יפרו ויעשו רושם בו, שלא יצא מהשיעור הזה כמו שהוא נכנס לשיעור הזה, הוא חייב לצאת אחרת, עם הבנה, עם רצון להידבק, עם לנצל בעשר אצבעות את כל החמישים יום האלה, כדי שבחג השבועות הוא יקבל הערה, שעל ידי הערה הזאת כל הסתרה אחרא והמרין בישין והמקטרגים יסתלקו ממנו, אבל אם הוא יבוא מקולקל לחג השבועות, אז שלא יצפה לקבל תורה ויראת שמיים וקדושה. משל למה הדבר דומה, ובזה נסיים. אדם שהחליט לחלק יין ויש לו ברז של יין שהוא שם, כל אחד, זה בא בקדו, זה בא בקוסו, כל אחד לפי הכלי שהוא מביא, אני מוזג לו, אני יש לי רק חבית של יין, אני אין לי כוסות. כל מי שיבוא לחג השבועות ויכין כלי יותר טוב, יותר גדול, יותר משובח, יהיה אפשר למזוג לו יותר יין. הקדוש ברוך הוא ים, לא נחסר לו כלום, אבל איך שאתה תיקנת את עצמך, איך שאתה עשית לך לך, ככה אתה מביא כלי, ככה אתה מקבל. רבי עקיבא, התלמידים שלו לא עשו כלי, אז כולם נמחקו בגלל שלא היה להם כלים לקבל. אז הקדוש ברוך הוא מחק אותם ולימד אותנו כמה דרך ארץ קדמה לתורה, כמה דרך ארץ חשובה, כמה הערכה להעביר על המידות ולכבד תלמידי חכמים. אז הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להיות עבדים שלו, לעשות רצונו כרצונו, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר את זה הקדוש ברוך הוא.